חדשות? לא, איזה חדשות? ג'ימבו. היי, ג'ימבו התחיל לקרוא עיתון. זה באמת חדשות. תחרות הקליפים של מיק מקסיטי יוצאת לדרך. הזוכה יקבל... שר החתומה על ידי הקטליסט הגדול בכל הזמנים, ג'ימי הנדמיקס. מקניק. אני הביים. ואני אצלם. אני רוב. ואני כמובן, אחי צלחת. דלי, מפסידנים אמורים לצחוק? ברור שלא, הם אמורים לבכות. טוב, אני בטוחה שזה מה שיקרה אחרי שהם יראו את הקליפ המדהים שאני מצלמת באולפני מיק סינמה. אלכסיס, יש לי הרגשה שמי שהולך לבכות בעוד שבוע זו את. הלו? מה, באמת? אני כבר בא. מצטער חבר'ה, אני חייב ללכת. ללכת? למה? יש לי משהו דחוף. אבל מתי נעבוד על הקליפ? אנחנו צריכים אותך. ניפגש מחר. מה קרה? צופה מחסור עולמי בקאפקקס בקרוב? אוכלות, לא יודע. לא יודע. די כבר! לא יודע. היי חבר'ה, סליחה על האיחור. יאללה, ומקנקים את הקליפ הזה? סוף סוף, אני כבר יכול להרגיש את הגיטרה של ג'ימי הנדמיקס. טוב, היה לי רעיון הלו? שנייה. ידעתי שלמקסי יהיה רעיון מעולה. אוקיי, טוב, אני יודע שתכננו לעבוד על הקליפ, אבל אני ממש מוכרח ללכת. למה? מה קרה? יש לי איזה עניין. מה לקחת את זה? איזו משרוקית משונה? זה? לא, זה שום דבר. ביי. רגע, אבל מה היה הרעיון שלך? פרחים? למה לכל המקמוקים הוא נעצר לכתוב פרחים? מישהו מבין מה עובר על מה? אני בטוח שלכל זה יש הסבר. וואו! נראה לי שאני יודע מה הסיפור. כן? זוכרים שמקס הגיע לפני שבוע עם שריטות וסיפר שנפל מהסקייטבורד? כן? אז הוא בכלל לא נפל. הוא נמשך. שח? זאב נמשך ונשך את מקס והפך אותו לאיש זאב. איך בדיוק הגעת לסיפור הזה? קאפקקס. מה הקשר לקאפקקס? מה? זה מה שישראל אוכל כדי לא לטרוף בטעות את חיות היער הקטנות והחמודות. תיאוריה מעניינת ג'ימבו, אבל... מה עם המשרוקית והפרחים? נו באמת, ג'ימבו, אני חושב שלי יש הסבר הרבה יותר הגיוני לכל זה. הסיבה שמקס לא מתנהג כמו עצמו בזמן האחרון היא שהוא לא באמת מקס. החייזרים חטפו אותו והפכו אותו למרגל שלהם. מרגל? הם מחפשים כוכב חדש להתיישב בו ושלחו את מקס לאסוף כתיבות של החי והצומח. הם ציידו אותו במשרוקית מיוחדת שבעזרתה הוא יעודד להם שהתנאים לפלישה מושלמים. ואני מניחה שהחייזרים האלה אוכלים רק קאפקקס? זו אפשרות שההסתברות שלה לא מופרכת בעליל. סבי, נראה לי שקראת יותר מדי ספרים על חייזרים. גם זו אפשרות שההסתברות שלה לא מופרכת בעליל. לדעתי יש לזה הסבר הרבה יותר הגיוני. מקס טוב הלב הלך לטפל בזקנה ערירית וחולה שגרה בקצה הים, ואין לה אדם בעולם שיטפל בה מלבדו. והמשרוקית? המשרוקית בשבילי אלכסיס. אולי יכולתי שלא להקשיב לסיפורים המופרכים שלכם? הגיע הזמן שמישהו יסביר לכם מה באמת עובר על הבמאי המעולל שלכם. באמת? מה? מקס מאוהב. הוא מצא לו חברה והחליט לוותר לחברים הלוזרים שלו. לוזרים? עם המשרוקית הוא שורק לסרנדה רגע לפני שהוא מרגיש את היצר הפרחים ומפנק אותה עם הקאפקקס שהיא כל כך אוהבת. טאטה, אני הולכת לצלם את הקליפ הזוכה. קליפ הדוחה את מתכוונת. גם כן זאת עם הסיפורים שלה. טוב, לא אכפת לי כבר לאן המקס הזה נעלם. הנה, הבאתי את כל מה שצריך. היי חבר'ה. היי חבר'ה? זה מה שיש לך להגיד? מה עם סליחה על האיחור? מה עם סליחה שאני לא עוזר לכם לעבוד על הקליפ שלנו? אז זהו, שבדיוק על זה רציתי לדבר איתכם. על הרעיון המעולה שלך? לא בדיוק. האמת היא שבאתי להגיד לכם
שאני לא יכול לעבוד איתכם על הקליפ. מה? למה? מה קרה? אני לא יכול להסביר לכם עכשיו, אבל אני מבטיח שבעוד כמה ימים אתם תבינו. אבל מה יהיה עם הגיטרה שלי אפיקס שלי? נראה לי שזה לא מופרך להניח שאתה יכול לשכוח ממנה. אל תדאג ג'יבו, שמקס ילך ויפגש עם החברה החדשה שלו. אנחנו כבר נמצא בעצמנו רעיון לקליפ מנצח. רגע, מה אם? עזבו, זה לא רעיון טוב. ככה אמורים לראות בסדנים, פנים נפולים, עיניים חלולות, שיער יבש ונטול ברק, אז אני מבינה שהחלטתם לפרוש? לפרוש? הצחקת אותי, הקליפ שלנו יהיה קליפ מנצח. מעניין, אני ממש סקרנית לראות איך יראה הקליפ שהבמאי שלו מתאר בהר הגעש במקום לביים. מה? מה? הר הגעש? בואי טוני, חבורת המפסדנים הזאת משעממת אותי. אתם חושבים מה שאני חושבת? מה תקשיב? אני רואה כאן עקיבות של שני אנשים. בטח מקס הגיע לכאן עם החברה המטופשת שלו. העקיבות מדברים כאן, איך נדע איך להמשיך? מה יש לאלביס? אלה פירורי קאפקייקס. אלביס כבר יוביל אותנו עם מקס. מצוין. ג'יבו, אנחנו כבר כמעט בראש מה זה, זוי? מה אתה רואה שם? לדעתי זה ממש עוד כמה רגעים עד שהוא בוקר. אוי, זה מדגדג. תשתדל לא לזוז, אני עושה פוקוס. בוא נרגיע את הגוזל. מה קרה? וואו, וואו! מה אתם עושים פה? מה אתם עושים פה? אנחנו שומעים על ביצת המקדרן. הגוזל אמור לפגוע. טוב, אסור להפריע. מה זה במקרה? זו ציפור נדירה שיוצאת מלוא הר הגעש רק פעם ב100 שנים ומטילה ביצה. אז למה ראש העיר דוקר עליה? הוא מחליף את האמא. היא נפצעה כשהלכה להביא עוד ריפוד לקן. אז למה הסתרת את כל זה מאיתנו? זה אני. דרשתי ממקס שלא יגלה לאף אחד כדי למנוע מסקרנים להגיע לכאן ולהפריע בזמן הפגיעה. אתם מבינים? בגלל זה לא יכולתי להגיד לכם כלום ולא יכולתי לעזור עם הקליפ. אני כבר חשבתי שאתה איש זאב. מה? אני חשבתי שחייזרים חטפו אותך, באמת? ואני דווקא ידעתי שאתה עוזר. רק חשבתי שלאיזו זקנה. לא נכון, היא חשבה שיש לך חבורה חדשה. מה פתאום? מה? איך הגעתם לרעיונות המטורפים האלה? מה אתה היית חושב על מישהו שלוקח קאפקקס ומשרוקית בפרחים ונעלם כל הזמן? חבר'ה, להכל יש הסבר הגיוני. המשרוקית זה כדי לתת לגוזל שבביצה לחשוב שאימא שלו מחייצת. והפרחים הם כדי להכין תמצית מרפא לתחבושת של האימא. והקאפקקס זה בשבילי. בשבילך? אני נעשה רעב כשאני דוגר. האמת מקס? כל הכבוד. גם אני חושב שזה יותר חשוב מהגיטרה של ג'ימי הנדריקס. נכון? רגע, לא עשיתם קליפ? חבל, היו לכם רעיונות מעולים. באמת? שקט חברים, זה קורה! זה ממש מיוחד. יואו, איזה מתוקי. זה אלה. סוף אנחנו מגיעים לשלב האחרון בתחרות ועומדים להכריז על הקליפ שזכה במקום הראשון. תודה, וואו, זה ממש כיף לזכות. מיד הקליפ במקום הראשון חבורת מיקמק, הקליפ היפה והמקורי מכולם. טוני, הלכנו, התחרות הזאת משעממת אותי. רגע, אפשר לראות את הקליפ הזוכר. אז כנראה שככה אמורים להיראות מפסידנים. כשהשיר הזה מתחיל בתחרות, כשבגללה כמעט והלכה החברות, החלטנו לעשות יחד קליפ מרתיק ולזכות בשביל ג'ימבו בפרס מרתיק, אבל מקס נעלם לכל החברים ולקח איתו דברים מאוד מוזרים. ג'ימבו חשב שהוא לאיש זאב, הוא קצת החליש וחייזה אותו מכר.